נקודות על הדף וממשיכים. כן. אתה לא יכול ללמוד מאף אחד אמונה. כי אם אמונה פירושה ברור שכלי, אז אתה יכול ללמוד ממישהו אחר. אבל אם אמונה היא לא ברור שכלי, אלא אמונה זה נקודת המפגש שלך עם ריבונו של עולם, אתה יכול ללמוד איך לעשות את זה ממישהו אחר. כמו שאתה לא יכול ללמוד אהבה מאף אחד. אתה יכול ללמוד איך הוא אוהב. זה כמו, אנשים תמיד אומרים לשמש את הרב. מה זה לשמש את הרב? משמש את הרב. מה זה לשמש את הרב? אתה לא מחכה את הרב. אתה מסתכל איך הרב משמש את הקודש, איך הרב עובד את ריבונו של עולם מצידו, ואתה מצידך יוצר את עבודת השם שלך מול הרב. אבל אתה לא מחכה את הרב. אנחנו לא עוסקים בלחכות. אז אותו דבר. אתה לא לומד ממני איך אני מאמין. אתה לומד ממני מה, אני מנסה, מה עם יסודות האמונה, זה מה שאני מנסה בכל השיעורים. אתה לומד מה עם יסודות האמונה, ומתוך זה שמה עם יסודות האמונה, ואיך אני עושה תהליך של אמונה, איך התהליך הזה מתבטא גם אצלך. איך התהליך הזה מופיע גם אצלך. איך אתה עכשיו עושה את אותו מפגש אינטואיטיבי או פנימי, נפשי, רוחני עם הבורא, כמו שאני מנסה לעשות אותו בנקודת חיי שלי. כשאנחנו לומדים פה על אמונה, אז אני מנסה לברר מה זה אמונה, איפה אני מופיע את נקודת האמונה שלי, דוגמה שנתנו עם הכוס, נדבר על זה עוד פעם, נמשיך ביום שלישי, ומתוך זה איך אתה, בנקודת חייך, גם מוצא את הנקודות האלה, שאתה מתחבר לנקודה האלוקית. בסדר? כן. אני הבנתי מהדף הזה שבעצם לא לקחת שום דבר באופן אישי, שום דבר שמישהו אומר לך לא לקחת אותו באופן אישי. אז אני לא מבין איך בן אדם יכול להתקדם ככה. כי אדם מתקדם, כל דבר האדם הוא לא מושלם, יש לו תמיד לאן להתקדם. אז מה, רק מעצמו? אבל אתה לא יכול להיות, אתה לא אובייקטיבי כל הזמן לעצמך, אתה לא יכול להיות כל הזמן מוגדר. תראה, משהו מדהים אמרת. משהו מדהים, זה מדהים כי זאת התפיסה שהיא כל כך לא נכונה והיא כל כך מושרשת אצלנו. לא, זה בסדר, אני שמח שאמרת את זה. אמרת שאתה לא אובייקטיבי, נכון? והוא כן? מה ואמין על לקבל ממנו בכלל? זה סתם אחד לא, אבל אם זה נגיד לא, נגיד אבא. אבא, שמכיר אותך טוב, כמעט כמוך. שמת לב? אתה מסכים שהוא מכיר אותך כמעט כמוך. וואלה, הוא מכיר אותי מצוין כמעט כמו שאני מכיר את עצמי, ולכן אתה מעדיף לקבל ממנו ולא מבפנים? כי אם בפנים זה אולי משוחד, והוא לא משוחד? גם אם הוא אבא או אמא או סבתא או דודה? אז הכל משוחד. לכן, לא, אבל גם אתה עצמך משוחד, לא? זה השאלה, אתה יודע אם אתה אמיתי או לא. אתה יודע אם מה שאתה אומר זה אמיתי או לא. תפילה טובה, אמיתי או לא. עכשיו פה מישהו בחדר, אני לא רואה אותו עכשיו, יכול להיות שהוא פה, זה לא משנה. שהוא כבר כמה פעמים הגיע לפגישה איתי, וכל פעם אמרתי לו, תכתוב משהו על הדף. הוא כתב, וכשהוא מגיע, אני אספר את הסיפור הזה הפוך. העברתי את זה פעם במקום אחר. ואתה צוחק, זה לא אתה. נראה לך שאתה יודע מי זה, אתה לא יודע לכמה עשיתי את זה. מה? ישבתי באיזה מקום וביקשתי מכל אחד שיכתוב מה השאיפות, איזה משהו פנימי קצת על עצמו, מה השאיפות, מה הנקודות, מה הפחדים, מה הוא חושש, מה פה, מה שם. גמרו כולם לכתוב את זה, שמתי חדר ככה עם אורות, נרות בשביל האווירה, בסדר? גמרו לכתוב את זה, לקחתי את כל הדפים ביד ואמרתי להם, הם הסתכלו, אמרתי להם, שאלתי שם אפשר לקרוא את זה, זה יישאר, עברו דקה, שרפתי את כל אמרתי להם, חבר'ה, אם הרשיתם לי להסתכל על זה, או כתבתם פה משהו, זו פעולה מאוד קשה לעמוד מול עצמך ולכתוב מה באמת קשה לך. נסו שוב. כתבו שם עוד, איזה היו 5-6 אנשים, כתבו את זה שוב, לקחתי את הדפים ושאלתי אותם, זה באמת הנקודה הפנימית? אמרו לי, את האמת, לא הגענו עד הסוף, אז שרפנו גם את זה. הנייר השלישי זה בשבילך. אני אחזור רגע למה אני מתכוון. אתה יושב עם דף. אתה יכול לכתוב בדיוק מי אתה, ועל מה אתה רוצה לעבוד, ומה הנקודות, ומה השורשים, ומה הפחדים, ומאיפה אתה מגיע, ומאיפה זה מתחיל. אני יכול לתת לך גם סדרה של שאלות לשאול את עצמך.
ואתה לבד יודע, אחרי שאתה עונה על הדף, האם ענית באמת או לא ענית באמת. האם נגעת בנקודה או שהסתובבת עדיין מסביב. ורובנו רוצים לכתוב משהו, טוב, נכתוב אחרת. נכתוב טיפה, נעדן את זה יותר. כי אנחנו מפחדים לעמוד ולהסתכל מול האמת. וכשאדם לא מפחד להתמודד להסתכל מול האמת, ועומד באמת מול הנקודה האמיתית, זה הדבר הכי כנה והכי גדול שיכול להיות לו. רק רובנו מעדיפים לקבל את זה מבחוץ. חוסר אמון בעצמנו, חוסר עבודה מול עצמנו. תסתכלו, הדף הזה זה לא הכל, גזרתי לכם מכל מיני מקומות. מאמר של מישהו שגזרתי אותו, שיפצתי אותו, סידרתי אותו, זה הרבה יותר ארוך, זה ספר שלם. זה ספר שלם של דתות המזרח, ומתורגם, ולא משנה. זה תהליך פנימי שהאדם מגיע למקום שזה לא מפעיל אותו, שום דבר לא מפעיל אותו. אתה יודע איזה אדם חירותי זה? כי מרגע זה שום דבר לא צובע אותו, רק הוא מבפנים. הוא לא יכול להיות מאושר, מישהו אחר לא יכול להיות מאושר. איך אתה יכול להיות מאושר אם הוא חושב עליך שאתה אפס? איך אתה יכול להיות מאושר? איך אתה יכול להיות מאושר אם הוא חושב עליך שאתה לא מספיק טוב? איך אתה יכול להיות מאושר שהיא חושבת ככה? איך אתה יכול להיות מאושר בעולם? אתם מבינים למה העולם לא מגיע לאושר? איך אדם יכול להיות מאושר אם שמה מישהו חושב עליו משהו אחר? זה לא הגיוני, הוא כל היום... עכשיו, אתם יודעים מה? הוא לא יודע אם חושבים עליו, אבל יכול להיות שעוד חושב עליך משהו לא טוב. יכול להיות לא יודע מי חושב עליך משהו לא טוב. מי יודע? איך אני יכול בכלל להגיע למצב של אושר? אני כל הזמן בתסכול, ואולי זה המחנך, ואולי זה ההורים, ואולי זה פה, ואולי זה שם. עכשיו, אתה גם לעולם לא יכול להפריך את זה, כי הוא לא אמר לך, הוא מסתיר את זה מבפנים. הוא לא מספר לך מה הוא חושב. אז מאותו רגע אתה בקווץ' פנימי כזה. עד שאתה לא לומד, להשתחרר מזה. להשתחרר מזה לגמרי. להשתחרר גם המחשבות על זה. ושים לב, אתה אומר לי, אז אני לא אוכל להתקדם. למה? כי הם יקדמו אותי יותר ממה שאני מקדם את עצמי? הלא ברור שלא מכירים אותך. אין סיכוי שיש פה מישהו בחדר שמכיר אותך. אין סיכוי. כי גם אתה לא יודע כמה אתה מכיר את עצמך. וגם אתה יודע את זה. אז הם מכירים אותך. איך הוא יכיר אותך? כן, סליחה. הרמב"ם והשולחן ערוך פוסקים מה זה מצוות תוכחה. מה זה מצוות תוכחה? מצוות תוכחה, הגדרה הלכתית, קודמת למצוות האהבה. קודמת. למה? מותר לך להוכיח בשלושה פרמטרים. רק עם זה שאתה מוכיח אותו, יודע שאתה אוהב אותו, מרגיש שאתה אוהב אותו, וכל הזמן אתה רק אומר לו דברים טובים. במילים אחרות, אם אמרת לו 100 דברים טובים, מותר לך להגיד אחד לא. בסדר? זה כבר משהו אחר לגמרי. זה לא תוכחה. זה לא תוכחה, זה משהו אחר לגמרי. ובעצם העניין, אם תלמדו את המשנה הזאת לעומק, מה זה קשור רואה את הנולד למשנה? שמה? מה הקשר? עין טובה אני מבין, חבר טוב אני מבין, שכן טוב אני מבין, לב טוב אני מבין. מה זה רואה את הנולד? איך זה קשור אחד לשני? מה? מה ההפך של זה? איזה דרך רעה? נו? עין רעה, חבר רע, שכן רע, לב רע. מה כתוב במקום זה? לא כתוב גאוותן. אתה לא שם, תלמדו את המשנה בעומק, צריכים ללמוד אותה פעם, ככה תראו שם דברים מדהימים. אחד, הוא צריך לדעת שאתה אוהב אותו, כי אהבה קודמת לתוכך, זה כלל. לכן אסור להוכיח היום, וכתוב שאין בדור מישהו שיודע להוכיח. כי האהבה קודמת לתוכך, ורק אם הוא יודע שאתה אוהב אותו, הוא מבין שאתה אוהב אותו, וכל יום אמרת לו דברים טובים. במילים אחרות, גם לילד שלך, אם אמרת לו כל הזמן דברים טובים, מותר לך להגיד לו גם משהו שלילי. אבל אם אתה עשו כל יום בלהגיד לו משהו שלילי, לא יצא כלום מפה. כן, אבידן. טוב, נו, זה הסוגיה, נו, אני רוצה להמשיך, זה הסוגיה, זה השיעור. כן. גם אם אתה אומר לו כל היום שאתה אוהב אותו, ורק
חיים אומר, אתה עדיין לא הוא, כאילו, אתה עדיין לא מכיר אותו כמו שהוא מכיר. נכון. אתה עדיין לא... אז איך המשנה הזאת מסתדרת? אתה חבר? רגע, לא הבנתם, אתם מדברים מצידו. הוא צריך להגיד. לא כתוב על החבר. לא, אני מדבר מצידי, כאילו, אני אומר, הדרך שאני צריך, שיהיה לי... מה השם טוב? חבר טוב. כן, שיהיה לי חבר טוב. זה אדם שהוכיח לי. איפה זה כתוב? עברת נורא מפרש את זה. מה? עברת נורא מפרש את זה. שמה? נראה לי מאחורי ה... בואו, אני אתן לכם עכשיו, סתם, אל תלמדו לי משניות בפשט. מה זה להוכיח אותי? אני מבין, גם הרב אהרון אל תלמדו אותו בפשט. מה זה להוכיח אותי? להוכיח אותי זה להגיד לך, עשית משהו לא טוב? נו כן, להגיד לו... כן? לא, אחרי... אני חושב שהתוכחה הכי גדולה קורית לאדם, התוכחה, אני אתן לכם דוגמה לתוכחה. ישבנו באיזה טקס, עשו, אתה רואה מישהו זורק נייר על הרצפה, אתה עובר לידו, מרים את הנייר וממשיך לפח. אל תגיד מילה. זה לא התוכחה הכי גדולה? לא אמרת כלום. אם אתה חבר שלו, בוא נתפלפל במשנה, בסדר? הלו, כדי להוכיח אותו לא צריך להיות חבר. צריך להיות כתוב שמה, מוסר נכתוב. היה צריך להיות כתוב שמה, אדם בעל חוש ביקורת טוב. למה כתוב חבר טוב? רגע, הוא חבר, נכון? מתוך זה שהוא חבר, מה קורה? לא, אתם נכנסים לי לאותו מקום. אם הוא חבר טוב, ברור. אם הוא חבר טוב, לא, תעזבו את המילה רוצה. אם הוא חבר טוב, נכון? כשאני לידו, מה אני מרגיש? אני מרגיש טוב. זה עצמו תוכחה. מבינים מה אני מחדש פה בעומק? כשאתה עומד ליד מישהו ערכי, אתה מרגיש, קוצ'ר, אתה פעם אמרת לי את זה. כשאתה עומד ליד מישהו ערכי, סיפרת לי סיפור כזה, אתה לא זוכר. כשאתה עומד ליד מישהו ערכי, אתה מעצמך מרגיש שאתה מתרומם, רק מלהיות לידו. כי מלהיות לידו אתה מרגיש איך אתה מזדכך. מה? גם חבר טוב, זה על אותו עיקרון. לא מדובר על תוכחה. שכן טוב זה אחד שגר לידך, חבר טוב זה אחד שאתה לא ביום יום. חבר טוב זה אחד שאתה חי איתו. יכול להיות לך שכן טוב בגבעתיים, ויכול להיות לך חבר שאיתו אתה יוצא לבילויים, ויכול להיות לך על הדרך הזאת. בסדר? אז למה עברת נורא מפרש דווקא שהוכיח אותו, שיגיד לי מילה אחרת? עוד פעם, איך יוכיח אותו? כשהוא רואה אותו זה מעצמו מוכיח. הבנתי, שיגיד, שיהיה איתו, זה הכוונה. איך יוכיח אותו? בנו נו נו? למה הוא משתמש? אני חושב שזאת הכוונה. עכשיו, את האמת, אני לא זוכר את הברטנורה בעל פה. אם אני אראה אותו, אני אגיד. אבל זה לא משנה. אז אני אומר, מסביר את הפירוש היותר עמוק של זהו, מסתדר. עכשיו אתה שואל אותי איך הברטנורה מסתדר? לא יודע, אני לא מתעסק בלסדר את הברטנורה. אני עכשיו לא מלמד את הברטנורה. אז הברטנורה פה אומר משהו אחר. אז מה אתם רוצים להגיד? שיש שתי דעות בחז"ל? אני בדעה הזאת עכשיו, מה זה משנה? מה אתם רוצים? אתם רוצים שכל הדעות יגידו את אותו דבר? זה לעולם לא יהיה בחז"ל. אני עכשיו מסביר את הדעה, וגם את שכן טוב אני מסביר בדעה הזאת. שאני אומר שהעוצמה הגדולה, ואני אגיד באמת ממי אתה לומד, ותראו שאנשים שהכי למדתם הם בחיים, זה אנשים שלא פתחו את הפה לידכם. אבל עצם איך עצמות התנהגותם הקפיצה אתכם קומה. הם לא דיברו, הם לא אמרו לכם שאתם לא בסדר. אבל כשהייתם לידם, הרגשתם איך כל רגע ורגע אתם מתקדמים למקום אחר. הרגשתם את זה, עמוק עמוק באישיות. וזה האנשים שהכי הערכתם. יותר מכל אלה שכל הזמן הסבירו לכם כמה אתם לא בסדר. וזה אני חושב שכן טוב. לבנות שכן טוב וחבר טוב, אני אומר לכם, מי שיש לו בבניין איתו שכן טוב, ורואה איך הוא עושה חסד, זה מרים אותו למקום כזה. ומי שיש לו חבר טוב של מה עושים היום? אני בא להתנדב. אתה לא רוצה לבוא לפיצה? לא, אני הולך להתנדב באיזה מקום. זה החבר, הוא לא אומר לך למה אתה לא בא, למה אתה הולך לשתות, למה אתה לא הולך לפיצה. אבל מעצמך אתה נשאב לזה, זה החבר הטוב. הוא מרים אותך מעצם מהותו. אתה יודע מה, אני אחדד על זה עוד משהו. גם לצבא זה הדבר הכי חשוב. מי שחושב שבצבא הולך לדבר על דתיים ותורה, לא מבין כלום, וכדאי מהר שישנה את העמדה הנפשית. בצבא אתה לא הולך לפתוח את הפה פעם אחת.
אבל מה? עצם זה שרואים אותך, כבר מיד מבינים מה קורה פה ורוצים להיות כמוך. אני מכיר מישהו, ברור שלא להעיר, אני מדבר אפילו לא להסביר. אני מכיר מישהו בסיירת גולני, שכל המסלול לא פתח את הפה. אחרי 5 חודשים, בא אל אחד החבר'ה בשבת ואומר לו, די, נמאס לי כבר, אני רוצה להניח תפילין. הוא לא, בשבת לא מניחים תפילין. הוא לא, תפסיק אתה כל הזמן לא רוצה ללמד אותם דברים של דתיים, אני רוצה להניח תפילין. למה הוא רוצה להניח תפילין? כי הוא רואה בן אדם, ערכי, אידיאליסט, חי אחרת, וזה צועק מאיפה זה בא. אל תדאג, גם בלי שתגיד כלום יודעים מאיפה אתה בא, מה הערכים שלך, על מה אתה חי. אתה לא צריך כל היום להסביר מה המקור, כן. טכנית בצבא? כן, לא. למה? הוא רוצה לחזור בתשובה? זה לא הנושא. נדבר על זה פעם אחרי ערבית. אבל במשפט קצר, אתה צריך לדעת מה מטרת השואל. אני אלמד אתכם את זה. כשמישהו שואל שאלה צריך לדעת מה עומד מאחורי השאלה. מה הנושא של השאלה? מה? רצון לדעת למה. למלות עם הידע זה פייס? מה? למה? זה יכול להיות מ3 סיבות. זה יכול להיות כדי לתקוף אותך. זה יכול להיות כדי לראות כמה אתה הזוי. זה יכול להיות כדי להעביר את הזמן בשמירה, אתה תדבר וזה יהיה נחמד. וזה יכול להיות כי הוא מתעניין. בדרך כלל אם הוא מתעניין, השאלה מגיעה ממקום מאוד מאוד אחר. אתה מזהה אותה גם. גם ככל שתדחה אותה, תקבל אותה יותר בעומק. אתה תמיד צריך לזהות מה עומד מאחורי השאלה. האם זו שאלה אמיתית? אין בעיה לענות. רק אני רוצה להגיד, אתה לא בא לשכנע אנשים. אתה לא בא לשכנע אנשים. אם זה חשוב, הוא יבוא גם עוד פעם. בדרך כלל אני תמיד אמרתי, עזוב, לא עכשיו, זה כבד עליה עכשיו לדבר על הדברים האלה. הוא בא אחרי שבוע, אני מבין שזה משהו רציני. אם הוא לא בא, טוב, עזוב, זה גם לא מעניין אותו בכלל. אני גם רואה שתלמיד בא אליי עם שאלה. הרבה פעמים אני אומר, בוא עוד כמה ימים. בוא נראה, יכול להיות שזה בכלל לא בוער לו, זה סתם... אני מרגיש שלפעמים עוברים לידי וצריך לשאול אותי משהו כדי שאני אראה אותו. אז אני גם... בסדר. היום הייתי באיזה מקום, אז מישהו שאלתי, יש שאלות בסוף? דיברתי בארטמן, לא יודע. יש שאלות בסוף, ומישהו אמר לי, איך מגיעים למכינה? אמרתי לו, תפתח בגוגל. מה, אני מודיעין? וכמה תלמידים יש במכינה? אמרתי לו, גם זה כתוב בגוגל. יש לך שאלה עקרונית, ערכית לשאול אותי? אל תשאל אותי שאלות של גוגל, אל תשאל אותי שאלות של עיתונאי. לא, בצורה אמיתית, אנחנו אנשים מנסים להיות רציניים. כל שאלה שאתה יכול להתמודד איתה לבד, תתמודד לבד. למה אתה שואל? כן. טוב, אתם זזים, אנחנו לא נשאר זמן השיעור. אבל עוד פעם, במשפט, לא מכיר אחד שהשתכנע מהפגנות, לא מכיר אחד שהשתכנע מסטיקרים. אני יודע מה לא, אני מתחיל מהלא. לא מכיר, אבל גם בארץ ישראל, אני לא מכיר אחד שהשתכנע מהפגנות. ככלל בחיים, הפגנה מעולם לא שכנע בן אדם. סטיקר מעולם לא שכנע בן אדם. תשים סטיקר, לא מחזירים את יהודה ושומרון, עכשיו עם ישראל השתכנע. תשים סטיקר, לא לרדת מהגולן, או תלך בהפגנה, לא לרדת מהגולן, אז מישהו ישתכנע? אני יודע, אני מתחיל כי אני עונה כבר לתשובה שעוד רגע תגיע לשאלה. מעולם לא משכנעים בן אדם על ידי הפגנות, מעולם לא משכנעים בן אדם על ידי סטיקר, מעולם לא משכנעים בן אדם על ידי ויכוח. עוד לא ראיתי כזה דבר. לא ראיתי בן אדם שבוויכוח השתכנע. גם אם דחפת אותו לפינה הוא לא משתכנע. כי יש לו עמדה, הוא לא מוכן. מה תמיד משכנע בן אדם? כשהוא רואה משהו, כשהוא רוצה להיות כמוהו. במילים אחרות, אל תפתח את הפה, תהיה אתה, וככל שאתה תהיה אתה, כולם ירצו להיות כמוך. כי הם יראו זוגיות, הם יראו משפחה, הם יראו ערכים, הם יראו משהו אחר, והם ירצו מהמשהו האחר הזה. רק מזה. אבל מה? כנראה שאנחנו עוד לא מספיק במקום כזה שכולם רוצים להיות כמונו. דרך אגב, אני כן חושב שאנחנו שם, אבל צריך להיות עוד הרבה יותר. אבל ככל שאתה תהיה יותר אווירה, משהו אחר לגמרי, אז זה כבר ישדר משהו אחר. אבל אם אנחנו עדיין מתבחבשים עם הבנות, ואם עדיין אצלנו חיי הנישואים זה לא חיי נישואים, אם עדיין אצלנו זוגיות זה לא בדיוק זוגיות, היא זוגיות טובה הרבה יותר ממקומות אחרים, אבל עדיין לא במקום הטוב ביותר שלה, אז לא כולם רצים בתור להיות כמונו. אבל זה קורה מהר מאוד. תעבור אצל כל החוזרים בתשובה שאתה מכיר, לא מכיר אחד, אני יכול לדבר של רשימה של 10, שחזר בגלל שהראו לו את האור, או שהוא ראה את האור, או שמישהו הכריע אותו בוויכוח, או לא יודע מה. או שעשו לו הפגנה מול הבית או כל דבר אחר. אלא מה? בדרך כלל הוא ראה משהו, אצלו הוא הרגיש חוסר מאותו דבר, הוא ראה את זה, אמר, וואלה, זה מדהים. הלוא מה קורה פה במכינה?
הייתם דתיים כל החיים, ראיתם דברים. פתאום אתה מגיע, והשיעורים שלי יכולים לשכנע כמה שאתם רוצים, לא מזיזים אף אחד מטר קדימה. אבל האווירה הכוללת, לראות את הרמים, לראות את הבתים, למה אנחנו משקיעים בבתים? לראות את הרמים, לראות את הבתים, לראות את המשפחות. באים אליי הביתה, באים לכולם הביתה. אנחנו לא עושים הצגות. אני לא מוכן שתהיה פה הצגה אחת של אחד הרמים, של שום דבר. גם שאלו אותי, שבושי, מתי לבוא? אמרתי, תבואו מאתמול. לא מטריד אותי. אנחנו מנסים לרכז את זה כדי לא לקרוע פה את החבר'ה, ככה כל יום שבושים מאחרי חנוכה. אבל יכולים לבוא מתי שרוצים, כי אני לא מחביא שום דבר. אני לא מסתיר. ואני לא אגיד, תלך מהמכינה, כי אתה עושה אווירה לא טובה. אלא אם כן אתה פוגע, זה משהו אחר, זה לא דיון. ומתוך האמת הגדולה הזאת, בוא תראה מי אני, תראה איך אני חי, אני לא מתבייש להסתיר כלום. כדאי לך להיות כמוני, כי זה חיים מאוד טובים. אבל הבחירה שלך. הפוך. לחיות ולהתקדם ולראות, זה מנהיג. איך מפקד מוביל את החיילים? אם אתם עוד מדמיינים, אתם חושבים שהוא מדבר. זאת הטעות של כל מ"מ מתחיל. יושב פה קצין בקהל. מ"מ חושב שהוא ייתן פקודות וכולם יזוזו. אם מ"מ נותן פקודה, הוא נכשל. אתה יודע מה מ"מ עושה? מתחיל ללכת. כמ"פ, תמיד הייתי רואה מ"מ שעושים, המחלקה! בואו! וזה! ידידי, תתחיל להתקדם. אם אתה מ"מ רצינים, לבד, טק, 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 הולכים אחריך. זה מ"מ שבונה את המחלקה. אתה רוצה רגע לתת פקודה, סתובב, תן פקודה, תתחיל ללכת. אתה הולך, כולם יודעים את הכיוון, כולם יודעים את המגמה. תן, הסמלים, המ"כים, יסדרו את העניינים, אתה מתקדם. יש מ"פים כאלה שכל היום עומדים מאחורה כדי לראות את כולם. יש ראשי מקומות כאלה שהמקום של ראש הישיבה הוא או באמצע הבמה או מאחורה כדי לראות את כולם. אני לא רוצה לראות אף אחד, אני צריך לראות את ריבונו של עולם. מי שרוצה שיסתכל אליי או יסתכל קדימה לריבונו של עולם. זה גם בפיקוד והנהגה זה ככה. מפקד זה לא אחד שנותן פקודות. מפקד זה אחד שהולך קדימה. ואוטומטית כולם הולכים אחריו. זה הדמות. הוא גם יודע לתת פקודות. הוא מסתובב, נותן פקודה, מתקדם, הוא לא, נו אתם באים, נו אתם זה, זה מפקד לא רציני. מפקד שכל רגע צריך להחזיק אותם קשורים אליו.